תארו לכם עולם שבו יש מים נקיים בשפע, וכולם מושרים, הולכים יד ביד. טוב, אני לא אשלה אתכם. משבר המים בעולם הולך ומחריף, כאשר באזורים רבים בכדור הארץ, מקורות המים המתוקים מצטמצמים, ויחד איתם יורדת איכות המים. אם כך, ודאי לא תופתעו אם אגיד לכם שמים עוברים תהליך טיהור קפדני, לפני שהם מגיעים לברז בבית שלכם, או לצינורות ההשקיה בחקלאות. טיהור מים הוא תהליך מורכב ויקר, תהליך שמדינות מתפתחות, לעתים לא מסוגלות להרשות לעצמן. ותתפלו, אפילו העולם המערבי זקוק לייעול שיטות הטיהור הקיימות. זיהום מים נובע ממגוון רחב של חומרים. אחד המזהמים נקרא חומר אורגני מומס. הוא נמצא בכל מאגרי המים העיליים בעולם, ובריכוז גבוה הוא גורם לריח, צבע וטעם לא רצויים במי השתייה, סותם מצינורות ההשקיה בחקלאות, ואף מגיב עם כלור, ליצירת חומרים מזיקים לבריאות האדם, חלקם מסרטנים. פה נכנס לתמונה מרוכב פולימר חרסית. מדובר בסופח הבנוי ממינרל חרסית ומפולימר, כך שבסינתזה פשוטה אנו מקבלים חומר היברידי, שמסוגל לספוח מגוון רחב של מזהמים ביעילות ובמהירות. במחקר שלי פיתחתי סופח חדש מסוג זה, במטרה לספוח בצורה יעילה ומהירה את החומר האורגני המומס. את ביצועי הספיחה השוויתי לסופח תעשייתי, הנמצא ברוב מתקני הטיפול במים וחם פעים. תוצאות הניסוי? מדהימות. הסופח שפיתחתי התעלה על הפחם הפעיל, הן ביעילותו והן במהירות הספיחה שלו. בתוך שעתיים מלבד הוא ספח 100% מהמזהם בתמיסה, בעוד שהפחם הפעיל התקשה להגיע ל-20% גם אחרי יממה שלמה. מחקרי עזר להבין לעומק את מנגנון הספיחה של מרוכבי פולימר חרסית, ותוצאות המחקר המפתיעות הוכיחו ששילובם בתעשיית טיהור המים אפשרי. בעזרת הסופח שפיתחתי ניתן יהיה להסתכל קדימה, לעתיד שבו מים, יסוד החיים הבסיסי ביותר, יהיה בהישג ידם של כלל בני האדם. אם אתם שואלים אותי, באמת הגיע הזמן. לחיים.